תלמוד עשר ספירות, אנחנו בחלק ז', דף היומי, שור מספר 6 עמודים, תף צדי ד', תף צדי ה'. מה? לא. אנחנו נמצאים בעמוד תף צדי ג', אבל למדנו כבר למטה את אות יוד הארוכה שהסתיימה בתו צדי ה' למטה. אז אנחנו נשאר לנו ללמוד למעלה. אבל רציתי להסב את תשומת לבנו לדבר מאוד מאוד חשוב שיש פה באות יוד שאנחנו גם מביאים אותה כמובאה לא פעם בלימוד ההשקפה שלנו. מה שכתוב בעמוד תף צדי ד' בטור א', אומר לנו ששלשלת הזמן המצויה לנו בעולם הזה מבחינת היה והווה, נמשך לנו מהעליונים בכוח פנימיות וחיצוניות. שמה שהיה נמשך מפנימיות, ומה שהיא בהווה נמשך לנו מחיצוניות. במילים יותר פשוטות, המושג של זמן, של עבר והווה, מתקיים בעת ובעונה אחת כמושגים של פנימיות וחיצוניות. שהעבר, הוא נמצא כאן ועכשיו, בפנימיות, כי הוא נקרא סיבה. שהפנימיות היא סיבה למה שמתרחש בחיצוניות. שכאשר יש לי תופעה, שהיא תופעה חיצונית, אז הסיבה שלה, היא לא נמצאת בעבר, היא נמצאת כאן ועכשיו, אם אני רוצה להסתכל על זה מבחינה רוחנית. כאשר אני מסתכל על זה מבחינה גשמית, אז אני יכול לחפש את הסיבה בעבר, אבל הגשמיות היא משקרת. ובגלל שהגשמיות משקרת, ואני רוצה ללכת לעולם של אמת, ולבדוק את הדברים דרך האמת, לכן אנחנו רוצים להפריד את הסיבה בעבר מתופעה בהווה, אבל אנחנו לא מבטלים את הדרך של ראייה של סיבה ותוצאה. כי סיבה ותוצאה צריכים להיות בעת ובעונה אחת. לכן אם עברתי איזשהו מקרה לפני שנתיים, לא זה מה שגורם לי היום להיות כזה או אחר, מה שגורם לי להיות כזה או אחר, זה סיבה שמצויה בי כאן ועכשיו. ואפשר ללמוד את זה מאוד מקומות, בזוהר הקדוש ובתלמוד עשר ספירות, אבל זה מקום מאוד מאוד מדויק שמראה לנו את זה, וכדאי לזכור עניין זה באופן עמוק. מה שלמדנו בשיעור הקודם זה שיש קצת מלכים שיתקנו אחרי השבירה ויש קצת שלא. אז דייק אותנו גם הארי הקדוש וגם בעל הסולם למטה, באור פנימי, שלא מדבר על כך שחלק מהמלכים נתקנו וחלק לא, אלא שבכל מלך ומלך, לאחר השבירה, יש שם חלוקה לדלת סוגי כלים, וחלק מהכלים של כל מלך ומלך נתקנו, חלק התקנו במשך שיטה אלפי שני, וחלק רק בגמר תיקון. כאשר הכלים חולקו באופן הבא, יש כלים דה השפעה, כלים דה השפעה שהתקללו מכלים דה קבלה, כלים דה קבלה שהתקללו מכלים דה השפעה, וכלים דה קבלה. כלים דה השפעה יתקנו באופן קבוע בעולם הצילות, בקביעות בעולם הצילות. כלים של השפעה שהתקללו מכלים דה קבלה, יתקנו בגדלות דה עולם הצילות. והכלים של קבלה שהתקללו מההשפעה, הם כבר כלים ששייכים לעולמות בריאה, יצירה ועשייה, ונשמות הצדיקים מתקנים אותם. וכלים דה קבלה ממש, שהם בבחינת לב האבן, יתוקנו רק בגמר תיקון. כל זה נאמר לנו, מכיוון שאנחנו צריכים לראות שהתיקון שאנחנו הולכים לעשות הוא תיקון שבא עם איזשהו עולם שנקרא עולם הצילות, עולם התיקון, שהוא בא לתקן את כל שבירת הכלים. והיחס הזה הוא יחס של זכר ונקבה, ועוד אמרנו שכל זכר מקבל נקבה לתקן. הנקבה שהוא בא לתקן הוא על ידי כך שהם מתקשרים יחד ויחד עושים זיווג. הזיווג נועד למשוך מוחין, וברגע שמקבלים את המוחין הראויים לפי אותה מדרגה, נעשה התיקון. התיקון הזה נעשה בשלבים,
אבל מה שאמר לנו בינתיים, שעתיק, שהוא יוצא על בחינת הכתר של עולם הצילות, כתר של עולם התיקון, הוא לוקח את אותם בחינות מעולם הניקודים, שלא רק שלא התבטלו, נשאר בהם אפילו האור שלהם בקטנות. לכן, כל מה שהוא נותן להם, הוא לא צריך להוציא אותם מהטומאה. פה ראינו שמדרגה מאוד מאוד זקה כמו עתיק, לקחה נקבה מאוד מאוד זקה. פה הבחנו בין שפחה לגבירה. השפחה היא זו שנותנת אולי את ההשתוקקות, אבל הגבירה רק היא זו שיכולה לקבל ולבטא את ההערה שבאה מהזכר. ולכן אנחנו רואים שהתפקיד של הנקבה הוא להוציא מהכוח אל הפועל את הזכר. רק נקבה שהיא במדרגה גבוהה יכולה לבטא זכר שהוא במדרגה גבוהה. נקבה שבמדרגה נמוכה לא יכולה לבטא זכר שהוא במדרגה גבוהה. לכן אדם צריך להשתדל, כמובן הכל מדובר באדם אחד, אדם צריך להשתדל עם כך שגם צד הנקבה שבו, דהיינו הרצונות שבו, הלב שלו יהיה זך וגבוה כדי שהוא יוכל לבטא מחשבות גבוהות. אם המחשבות שלו הן נמוכות, ממילא גם רצונות קטנים, הם מספקים אותו כנקבה, כי זה המקום שלו. מי שמתעסק רק עם מחשבות רדודות של זמן ומקום בעולם הזה, המיידיות, הוא גם לא צריך נקבה כל כך גבוהה. מספיקים לו רצונות מאוד נמוכים, אבל גם שלא יצפה לקבל הערה גבוהה או תענוג, שהוא תענוג תמידי, כמו שיש בעולמות העליונים. מכאן אנחנו ממשיכים כדי לראות, ואנחנו קוראים די הרבה עכשיו למעלה, אין פירושים של בעל הסולם לאותיות הללו, אלא אנחנו קוראים היום יותר למעלה, וננסה להסביר, כי בלי בעל הסולם להסביר למעלה, זה מאוד קשה, אבל אנחנו ננסה ביחד, ובגלל שזה דברים שהם לא קשורים ללימוד הרצוף שלנו, אז אנחנו לא נכנסים לכל הפרטים, אלא מדברים באופן כללי. בהמשך אנחנו לומדים את הפרטים האלה ביתר דיוק, כשנלמד את חלק ח' וחלקים אחרים, ששם מדברים על עולם התיקון, עולם הצילות, שבא לתקן את עולם הנקודים. אז אנחנו קוראים עתה אות י' ג'. וכן על דרך זה, כמו שראינו שעתיק לקח לתקן מעולם הצילות את גלגלת ועיניים של כתר וגלגלת ועיניים של אבא ואמא. זה לא אמרנו אתמול, אבל נאמר היום גם את השבעה שורשים של הזאת שנמצאים גם בראש, וגם את החסד של אמא. כל זה הוא לוקח לתקן, כי כל הבחינות האלה הן בחינות שלמות. על דרך זה גם עריך שהוא הפרצוף שהוא בא אחרי עתיק, בירר לנוקווה דאבא ואמא. מה זה נוקווה דאבא ואמא? לא, פה הוא אומר משהו אחר. בירר לנוקווה דאבא ואמא, זאת אומרת שהוא הוליד את אבא ואמא, ואבא ואמא הולידו את זון, כל בחינת המלכות אשר בהם. כי לכך נקרא אלו מלכים. מהם נעשה כל המלכויות. המלכויות זה הנקבות מנקודים. וכן על דרך זה, בכל יהיו צפירות עצמם, שבכל פרצוף ופרצוף, היה ברורם על הסדר הנזכר. אז יש פה שני מהלכים. מהלך אחד, שנקרא בחינת אצילות, שום בחינת המה דה אצילות, ויש את בחינת הבן. מה דה אצילות יש בו את הכתר, חוכמה, בינה, זירנפין ומלכות. מה שאני כותב פה עכשיו, זה לא כדי שתזכרו את זה, אלא רק כדי שתדעו שיש בזה איזשהו סדר, שכרגע אתם לא צריכים לדעת אותו, אנחנו נלמד אותו בחלק ח' ונדבר עליו הרבה בחלק ח', אבל אני כותב את זה פה שתבינו פחות או יותר את הסדר. כל הבחינות האלה הן רשימות שבאו מנקודים שעליהם יוצאים פרצופי
הזכר, זה אצילות. אז איך הם יוצאים? כתר, ממנו יוצא עתיק. מחוכמה יוצא אריך אנפין. מבינה יוצאים אבא ואמא ויסוד, שני פרצופים, וזירה אנפין יוצא פרצוף, זירה אנפין ומרח יוצא תנו כבר. ככה הם יוצאים, אבל כל אחד לוקח לתקן מהבן, מעולם השבירה, משהו אחר. אז כל אחד גם לוקח לתקן מעולם הבן, שזה עולם השבירה. אז עתיק לוקח לתקן, אני, אולי זה יהיה יותר מדי פרטים, לא יודע אם לכתוב לכם את זה עכשיו, אני אכתוב את זה, אבל אל תתייחסו לזה לכל הפרטים. אז עתיק לוקח לתקן גלגלת ועיניים די כתר, וגלגלת ועיניים די אבא ואמא, וזין כתרים, וחסד די אמא. כל זה לוקח עתיק. אריך אנפין לוקח לתקן את החפ די כתר, בינה, אבא ואמא ויסוד, לוקחים לתקן את החפ די אבא ואמא, כמובן בלי החסד, כי אותו לקח, אותו לוקח כבר עתיק. זירנפין לוקח לתקן את זירנפין, דהיינו את הקטנות דזד דנקודין, והמלכות היא בחינת רק נקודה. לוקחת מבחינת המלכות שהייתה רק נקודה מהקטנות. ככה מתקן עולם הצילות, ובעצם מה שאנחנו רוצים להראות, שכל בחינה שיצאה, מה זה הבחינות האלה? זה כמו שלמדנו בגלגלתה. בגלגלתה היו זיווגים, ואחרי הזיווג שהיה בגלגלתה על דלת, על דלת, והיה ביטוש, אז עלו רשימות של דלת ג' לראש. על הרשימות האלה עשו זיווג, והוציאו את פרצוף אב. אז אותו דבר קרה כאן. בעולם הניקודים, אחרי שנגמר עולם הניקודים, אחרי השבירה, אז כל הרשימות עלו לראש. לאן הם עלו? עלו בהתחלה לראש, כמו שבגלגלת עולים לראש, לגלגלת. גם פה הם עלו לראש של ניקודים, אבל בגלל שהראש של ניקודים חזר לקטנות, וקטן לא יכול להוליד, אז הם עלו לראש הסג. וסג הוליד את עולם הצילות. אז כשסג הוליד את עולם הצילות, הוא הוליד אותו על פי הרשימות שעלו. כמו שגלגלת מוליד את פרצוף אב עם ד' ג' כי זה הרשימות שעלו, ככה על פי הרשימות שעלו מעולם הניקודים, הולידו את עולם הצילות. רק באב יצא פרצוף אחד שנקרא אב. פה הרשימות האלה הגיעו לעולם הצילות, לסג, והולידו בהתחלה רק את כתר. ובתוך כתר של הרשימות שעלו, היו חוכמה בינה זירה אנפין ומלכות. אז נולד רק עתיק עם בחינת כתר. ואחרי שהוא יתקן, הוא לקח את חוכמה שבו, והוליד עם החוכמה שהייתה בו את אריך אנפין. וככה נולדו פרצופים. אחד הוליד את הבא אחריו, את כל הסדר הזה אנחנו לומדים בתלמוד עשר ספירות, איך הם נולדו אחד מהשני, וכל אחד מהם לקח נקבה. אז זה הסדר הכללי שהוא בא ללמד אותנו. עוד פעם אני אומר, לא, מה שאתם צריכים לזכור זה ככה, כרגע, בשלב זה. כל עולם השבירה הוא כבר מקולקל. מישהו צריך לתקן אותו. יוצא עולם הצילות בפרצופים שנקראים עתיק, אריך אנפין, אבא ואמא וזון. הם לוקחים לתקן את עולם הניקודים השבור. הם מתקנים רק חלק לקביעות של עולם הצילות. אז זה מה שאומר לנו פה, זה מה שצריך לדעת. מה כל אחד לוקח ואיזה פרטים, כל זה, לאט לאט אתם תראו שזה כבר הופך להיות שגור בפיכם ובלשונכם, מכיוון שלומדים את זה הרבה פעמים, חוזרים על זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, כי יש בזה הרבה פרטים שגם קורה ביניהם כל מיני דברים, אז זה הופך להיות כבר שפה כשלומדים את זה. אז הוא אומר, ומה שלא יכול להתברר ולעלות בעולם הצילות, אף לנו כבר דזירן פי לתחתונה, נשאר בבריאה. אז הרי שתקרנו כל מה שאפשר בעולם הצילות, ואי אפשר יותר לתקן בעולם הצילות, כי זה קביעות עולם הצילות, נשאר בבריאה. ונעשו מהם אחר כך כל חלקי הבריאה, על סדר מדרגותיה.
וניצוצות הבריאה. אריך אלפין, אי אפשר להתברר על ידי אבא ואמא דה אצילות. למה? כי אינם יכולים לעלות למעלה מזון. מזון? למה מזון? כי זון הולידו את מה שיש בעולם הבריאה. אז הם יכולים לעלות רק עד המולידים שלהם, שהם זון. אמנם, הם מתבררים בבטן נוקווה דזירנפין. איך? על ידי זיווג הזירנפין עימה, הוא נותן לה הערה גם בשבילה, וגם בשביל מה שיש בעולם בריאה יצירה ושיאה, שעלה אליה. וגם שם אינו מתברר רק מבחינת עתיק דבריאה, שזה הפרצוף הגבוה המקשר בין עולם בריאה לעולם הצילות. ושם, איפה שם? בעתיק דבריאה מתברר עריך דבריאה, ובעריך מתבררים אבבים הדבריאה, וכן על דרך זה תמיד, שכל פרצוף עליון מוליד את הפרצוף התחתון ממנו. כי אי אפשר לשום חלק להתברר למעלה ממקום מדרגתו. רוצה לומר, הוא לא יכול להתברר בעלי עליון שלו, אלא הוא מתברר רק בעליון. הבירור זה מה שנעשה בהיריון. בהיריון יש בירור. מה עושה הבירור? מחלק לאיברים איברים וקושר אותם יחד לדבר שלם. ככה נעשה מיטה אחד שמתחיל להתחלק ומתחלק עוד ומתחלק עוד. ככה זה קורה בעיבור. נלמד את כל מה שקורה בעיבור בעזרת השם בחלק י' א'. כרגע באופן כללי אומר כך על הדרך הזאת מולידים פרצוף מפרצוף. אז הוא אומר, כי אי אפשר לשום חלק להתברר למעלה במקום מדרגתו, לא במקום ולא בזמן. מקום וזמן, מקום זה הרצון לקבל, וזמן זה גובה קומה. רק כולם, זה אחר זה, הן בסדר המדרגות. הן בסדר זמן תיקונם, וזה מבואר ודי. ועיין בי, עוד י' ד', ועיין בעניין עיבור זעיר אנפין. איך בעת לידתו, אי אפשר לפתיחת הקבר בלא דם. הם, הדם האלה, החלקים של הדם, זה נקרא גם דם נידות, נלמד את זה בחלק ת', הם החלקים הנקראים סיגים בערך הצילות. למה? כי מה שלא יכול להתברר בעולם הצילות, מתברר בעולם הבריאה. אז כלפי עולם הצילות זה סיגים, הוא לא משתמש בהם. אז הם יוצאים ממנו. ופה יש בית מיני דמים. יש דם נידות, שהוא בא מהגבורות, שזה בחינת סיגים וזה מטמא. ויש דם מהחסדים. הדם מהחסדים עולה לדדים, לשדיים, לבחינת חלב, להניק את הוולד. וכל הסדר הזה, כמו שאמרתי, נלמד בהמשך. אבל מה כן פה רוצה ללמד אותנו? שמה שלא יתברר בעולם הצילות ויורד לעולם הבריאה, הוא נקרא סיגים. זה כמו אוכל שה... עליון אוכל, העשיר אוכל, הוא משאיר את השאר שהוא לא משתמש בו כבר. זה לא מתאים לו, הוא נותן למדרגה יותר נמוכה. להם זה מזון. גם הם אוכלים מזה, ומה שהם לא מתאים להם, מורידים למדרגה יותר נמוכה, וכן הלאה. אז לכן, כך קורה גם פה. משהו שיגים בערך בריאה, חוזר להתברר ביצירה. לכן על דרך זה בכל מדרגה ומדרגה, ודי בזה, אולי נוסיף פה עוד משהו, עד שהכל מתברר, ומה שנשאר בסוף זה קליפה. הבדל בין סיגים לקליפה, שזה ההבדל שבקליפה אין יותר מה לברר, זורקים אותה. אבל אם יש בה עדיין מה לברר ממנה, אפשר לעשות מהקליפה של התפוסים ריבה, אז עדיין יש מה לעשות איתה. אבל אם זה קליפה כמו של אגוז, שאין מה לעשות איתו יותר, אז זה קליפה גמורה שאותה זורקים, והיא לא מועילה לכלום. כמו שבהלכות בורר או בהלכות בשבת. ואחר כך על דרך זה מהיותר גרוע ביצירה, ואחר כך מהיותר גרוע בכולם, בעשייה, על סדר מדרגותיה, גם כן. כי כל חלקי, כי כל ג' עולמות אלו, בריאה, יצירה, עשייה, כולם מבחינת הנוקווה דאצילות. למה הנוקווה דאצילות? כי ממנה מהנוקווה דאצילות הם נולדו, ואין מהם זכר בכלל, ואף הזכרים שבהם, שבעולמות בריאה, יצירה ועשייה, אינם אלא כוחות, הנקבה. זאת אומרת, כל הזכרים הם בעצם כמו נקבות. למה? כי הם נמצאים בעולם בריאה יצירה ועשייה. שבאמת רק המעציל בעולם הצילות שנקרא אצלו, שהוא מעל לפרסה, הוא נקרא זכר. וכולם הם תחת הנוקבה.
אז כל כוח הדין שיש בנוקבה ובפרסה או במולית שלהם, הם נקראים נוקבה. אבל נוקבה זה לא דבר לא טוב. כל הבריאה היא נוקבה כלפי הבורא. רק פה אנחנו מדברים מצד העולמות, אז העולמות של אדם קדמון והצילות הם צד הזכר, הם צד המעציל, ועולמות בריאה, יצירה ועשייה, הם נקראים צד הנקבה. אז גם כל מה שיש בעולמות האלה, הם נקראים נקבה. כנודע, כולם חילות המלכות וצבאיה הם. אם כך, כולם באים, אם הם צבאותיה, אז כולם, כל עולמות בריאה, יצירה ועשייה, והנשמות, והמלאכים, והאוקיינוסים, והציפורים, והדגים, הכל, כל מה שיש במציאות, בא לבטא את מלכות האצילות, שהיא השכינה הקדושה, בא לבטא את היחד. זאת אומרת שכל פרט שיש בעולם בריאה, יצירה ועשייה, בא לבטא את היחד. זה מה שהם צריכים לעשות, כי הם חילות המלכות, הוא צבאיה הם. וכולם נעשו מאלו הבירורים של הזין מלאכים על דרך הנזכר. שימו לב, הכל היה בשבירת הכלים. הכל היה בזאת דנקודים שנשברו. לכן זה מעניין אותנו פה. כי אנחנו הולכים ללמוד על השבירה, וצריכים לדעת שהשבירה הזאת זה כל חומר הגלם שיש במציאות לאחר מכן. אין חומר גלם אחר. זה החומר גלם שאיתו אנחנו מתעסקים. לכן, בעצם מה הוא אומר לנו פה? דע לך, מה שהיה בשבירה, זה מה שאחר כך תתראה בכל העולמות, רק בהרבה מאוד פרטים. עוד תתווה. גם כל הנבראים והנשמות של הצדיקים, כולם מבירור אלו המלאכים. ואם היית חושב, אולי זה רק הדומם צומח חי, אומר לא, גם הנשמות. וכולם מבירור אלו המלאכים, לכן כל מציאותם בשלב התיקון הוא רק לתקן את אלו הכלים הנפולים, לעלות ניצוצות. איך? על ידי ביקוש של קדושה, על ידי תפילה. לכן הערך של תפילה הוא ערך נשגב עד כדי כך שבלי תפילה אתה לא עולה לתיקון. ולכן אתה צריך תמיד לראות שבאת לתקן. זה המציאות שלנו פה, זה מציאות של בריאה, יצירה ועשייה. המציאות הזאת היא באה לתקן. ואחד התיקונים הגדולים זה על ידי תפילה, כי זה על האטמן. וגם מעשים טובים. תפילה ומעשים טובים. מה זה סיגים שאותם צריך לברר? סיגים זה עירוב של אוכל עם קליפה. וקליפה לבד זה בלי אוכל. והיא באמת דמיונית קליפה. היא לא באמת קיימת. אבל כשאני מערב את הדמיון של קליפה, שזה בעל מנת לקבל, עם האוכל, אז זה אוכל מעורב. אוכל מעורב עם קליפה זה נקרא סיגים. וקליפה לבד לא מעורב באוכל. אז כל הנבראים והנשמות של הצדיקים, כולם מבירור אלו המלאכים. ובכל יום ויום הם מתבררים. איך? על ידי תפילתנו ועולים למעלה בסוד מעין נוקבין. מה זה מעין נוקבין? ביקוש. כמו ביקוש של נקבה. אז מה צריכים לבקש? צריכים לבקש להתקן. צריכים לבקש להסיר את הקליפות מאיתנו, להסיר את בעל מנת לקבל, להסיר את הפרטיות. זו התפילה האמיתית. ומתקנים ואז באים לעולם. לעולם הכוונה לקדושה. ועד אז, כל זמן שלא העליתי את הרצון בתפילה, אז הוא מתקיים כקליפה. ופה צריכים להבין שהקליפה או התפילה היא באה בגלל שיש לי מצוקה, בגלל שיש לי חושך. ולכן, כמו שלמדנו בשבוע האחרון הרבה, מספר פעמים, התפקיד של החושך הוא להעיר לי שאני צריך לתקן. ולכן אני צריך את הערת החושך. החושך לא נועד שהאור יחזור לאותו מקום, אלא הוא נועד כדי שאני אסכים לתקן, יבוא לתיקון. וזה סוד, כל בני ישראל, כל ישראל בני מלכים הם. דהיינו, הם באו לתקן את בחינת המלכים. וזה סוד, אין משיח בן דוד בא עד שיקלו כל הנשמות שבגוף. דהיינו,
שגוף זה נקרא פה נפש הבהמית, שהיא קליפת נוגה, טוב ורע, שכל הרע בקליפת נוגה יתוקן, ויבולה המוות, שהוא הקליפה, לנצח. ואז בן דוד בא, שהוא, הגוף הזה הוא גוף מעורב, טוב ורע, לכן קליפת נוגה, שזה הנפש הבהמית של האדם, זה נקרא גוף, קליפת נוגה, טוב ורע. טוב, אם היא מתחברת לאצילות, רע, אם היא מתחברת לקליפות שנמצאות בבריאה, יצירה ועשייה. ולכן היא יושבת בדיוק תחת מלכות האצילות. שהוא גוף, זה המורב טוב ורע, גם המלאכים כולם, וכל הנבראים כולם, שבשמיים ובארץ, כולם מכוח אלו הבירורים היו. כל הכוחות שבעולם גם, כל האיברים שבעולם, כל הפרטים שבעולם, הכל נובע מזד הנקודים, והתפקיד שלנו לברר אותם. ולכן צריך להיות לנו מונח בראש, בתודעה, באנו לתקן, באנו לעבודה, לא באנו לתענוג. כי אם אני אבוא לתענוג, אז אני, כל מה שאני עושה, זה אני אקח את התענוג, והקליפה תיקח את הכל. אז היא תעמיק עוד יותר את הקליפה. לכן תענוג, גורם תענוג שהוא לא אחרי בירור, הוא תענוג של מוות. זה כמו שאתה אוכל, לוקח את האוכל, שמורב בו סיגים, ואת אוכל את זה עם הסיגים. לא המלכת את הבשר, לא תיקנת את האוכל, ואת אוכל אותו בלתי מתוקן, אתה גורם לטמטום הלב. מה הכוונה לטמטום הלב? שהלב רוצה דברים לא ראויים. איך הלב ירצה דברים שלא טובים לגוף? הרי התפקיד שלך להיות מלך הגוף. אתה לא דואג לנתינים שלך? איזה מין מלך אתה? שאתה רוצה דברים שמזיקים לגוף? זה לא הגיוני. אבל למה עושים את זה? כי לא מבררים את המאכל כראוי. לא מבררים את הידיעות שלנו כראוי, את החברים שלנו כראוי, את השיחות שלנו כראוי. עוד את זין. ואחר שנתבררו כל מה שהיה צריך לעשות, מהם כל חלקי הדלת עולמות הביאה, אחר כך נברא אדם הראשון. מה זה אחר כך? עוד פעם. אחר שנתבררו כל מה שהיה צריך לעשות מהם כל חלקי הדלת עולמות, הביאה, אחר כך נברא אדם הראשון. אולי נגיד ככה, במקום להגיד אחר כך, שאולי זה טעות של המדפיס. במקום להגיד אחר כך, הוא רוצה להגיד, נלמד את זה בחלק ט' ז', כשהיה זיווג בזירן פין בנוקבה דאצילות להוליד את העולמות, אז הזיווג הזה היה לא זיווג חיצוני וזיווג פנימי. מהזיווג החיצוני יצאו העולמות, וזיווג הפנימי יצא נשמת אדם הראשון. אז זה מה שכתוב, נברא אדם הראשון, אז למה הוא כותב אחר כך בכל זאת? כי הוא לא מתגלה מיד. קודם מתגלים הדברים החיצוניים, ואחר כך, על ידי עבודה, מתגלה גם הנשמה. כמו שראינו בבריאה, שקודם רואים שנבראו בששת הימים, נבראו כל הבחינות, אבל הם היו בכוח, הם לא היו בפועל. ואז מתגלה אדם הראשון ביום השישי. לכן אומר, אחר כך נברא הכוונה מתגלה אדם הראשון, להשלים ולברר על ידי מעשיו, הוא מצוותיו, אשר בכוח סגולות המצוות והתפילות לברר הבירורים. לא על ידי רק איזושהי התכוונות שמימית ומדיטציה, אלא על ידי כוח סגולת המצוות. מה זה סגולת המצוות? אז צריך לקיים מצוות או לא? סגולת המצוות בעולם הזה, לא במקום אחר. יש בהם סגולה. לא על ידי, זה משהו מיסטי, הסגולה הזאת. צריך לקיים את המצוות. שבכוח סגולת המצוות והתפילות לברר הבירורים, ועד רבה, נתחבר אדם הראשון בעץ הדעת טוב ורע. אדם הראשון, בגלל החטא, נתחבר בעץ הדעת טוב ורע. הם המלכים הנ"ל, בשיגים שבהם, ואז מת גם הוא, וכל תולדותיו אחריו, שכולנו נחשבים מתים. למה? כי אכלנו מעץ הדעת. במקום קודם לתקן, אחר כך לאכול, אכלנו טרם תיקון. זה נקרא אכלו פגה, בוסר. הוא עוד לא מתוקן, ואתה אוכל אותו.
ואז מת גם הוא וכל תולדותיו אחריו, להתברר גם הוא חלקיו. אשר נתערבו, נתערבו על ידי חטא אדם הראשון, טוב, ברע, דוגמת המלכים. אז כמו שהיה בשבירת הכלים, כמו שהיה בשבירת הכלים, ככה יש גם בנשמה של אדם הראשון. יש שבירת המלכים ויש חטא אדם הראשון. שבירת המלכים, שבירת הכלים בעולם הניקודים, זה מצד החיצוני, ושבירת נשמת האדם הראשון זה מהצד הפנימי. לכן יש איזשהו קורלציה. כשאתה פועל בחוץ, שזה כל העולמות, המלאכים, האוקיינוסים, הימים, הדגים, הצמחים, אתה פועל כלפיהם מבחוץ, וזה מעורר את הנקודה של נשמת אדם הראשון, שהיא צריכה לקבל את כל ההערה. וזה סוד הגלגול, כמבואר במקומו. וגם לטעם זה יש מלאכים המתים בכל יום ומתחדשים. מה זה מלאך? כוח. יש כוחות שמתחדשים. למה? כי אתה לא צריך את הכוחות האלה. כשאתה בא לעשות תיקון כזה, אתה צריך כוחות אחרים. וכל אחד יש לו את המלאך המסוים שלו, שהוא מתפרט לפי הכוחות שהאדם צריך. כמו שנתבהר, כמו שכתוב, יוצר משרתם וכו'. ודי לה מבין, כי כשל כוח הקולמוס לפרט הכל. מה זה סגולת המצוות והתפילות, שואלים? סגולה זה נקרא סגול, קו אמצעי. כשיש רק צרה, אז זה שתי נקודות. סגול זה הנקודה האמצעי. נקודה האמצעית היא מחברת, היא יוצרת את הכלל. לייצר כלל זה סגולה. רק העליון יכול לתת את זה. התפקיד שלנו הוא לעבוד על הפרטיים, שהם נקראים ימין שמאל, ובאיזשהו כוח סגולי מלמעלה מייצרים את ההכללה. ההכללה שיש בנפש האדם על ידי פעולה חיצונית, ההכללה שפתאום הופכת את זה למשהו, שהופך להיות לחלק ממך, חלק מהנפש שלך, זה נקרא סגולת המצוות. במצוות יש סגולה, לא בכל דבר יש סגולה. אם אני לוקח אותיות א', ג' וד', זה לא עושה לי אבא. א', ב', א', עושה לי אבא. אבל יש אחד שיקרא א', ב', א', יש בזה סגולה באלף בית אלף, שאתה תנפיש בנפשך את המושג אבא. ואם תקרא אגר, זה לא אבא. אם תקרא אדול, זה לא אבא. רק אבא, תלך את הסגולה של תפיסת אבא. אתה יכול להמציא כל מיני דברים, אבל בסוף זה לא יסתדר לך. לכן גם פה, התורה והמצוות זה פעולות חיצוניות, שיש בהן סגולה להנפיש בך את הסדר הנכון על פי עולמות עליונים. עוד שאלות? שואלים, למי שייך הראש שלא נשבר? הוא לא שייך, את הראש שלא נשבר, עתיק לוקח כנקבה. עוד י' ז' ואחר כל אלו הבירורים שנתבררו בית בריאת העולמות אביה, אז מה שלא נתברר, אז לרוב השיגים אשר בהם עדיין יען, כי הטוב, דהיינו צד האוכל, מסתלק, ונשאר מיעוט הטוב עם הרע כולו, שזה שיג שיותר קשה לברר, אבל נותנים אותו לתחתון. לתחתון זה מספיק, כי יש בו אוכל. כמו להבדיל, אם אדם אוכל את הבשר, אז את העצם הוא נותן לכלב. הכלב נהנה מהעצם, למה? כי גם ממנה הוא מוציא את המח שבעצם, שגם את זה הוא אוכל. מה שנשאר מהעליון יורד לתחתון. למה? כי יש בו עדיין מיעוט טוב. ובכל יום, בכל יום, מסתלק מהקליפה, ומתברר הטוב ונשאר הרע. ולכן אותם החלקים שלא עוברו, קודם תולדות אדם הראשון, והיו צריכים להתברר על ידי מעין נוקבין שיעלה אדם על ידי מעשיו. מה הוא היה צריך לעלות? הם בחינת השיגים והקליפות. וגם הם, על דרך הנזכר, באביה. גם אדם הראשון שבא לעולם, שמו אותו בגן עדן, אמרו לו, תתחיל לברר. אתה צריך לברר את כל השיגים, ואז אתה יכול לאכול. אבל יש דבר שאתה לא יכול לברר כרגע. שהוא נקרא עץ הדעת טוב ורע. מכל עץ הגן, אתה יכול לברר. כי זה שיגים שמתאים לך לברר. אתה לא יכול לברר כרגע את הקליפה הקשה הזאת שיש בעץ הדעת. איך תוכל לברר? אם תעלה למדרגה של שבת, תוכל לברר.
כרגע אתה לא יכול לברר. אומר כי החלק המעולה שבהם, מהם נתבוא השיגים שבאצילות של הקליפות. וגם זה כפי מדרגת, מדרגותיה. עתיק לקח משהו לתקן, אחד מי לקח משהו לתקן, והם לא יכולים לתקן מדרגות כל כך נמוכות, כי אם נביא את זה למקום שלהם, האור הכל כך גדול לא מתאים שם, לא מתאים לשיגים כאלה. והיותר גרוע בבריאה של השיגים, וגם זה על דרך מדרגותיה וכולי על דרך זה עד העשייה, שכל מדרגה יורדת למדרגה יותר נמוכה, עד המדרגה הנמוכה ביותר. עוד י' ח'. אמנם צריך שתדע, יש פה איזשהו דבר יותר פנימי שצריך להיכנס לפה, והופכית כלים ואורות, אבל אני לא נכנס לזה. האמנם צריך שתדע, כי בהתברר אלו השיגים, לקחת משהו, בררת אותו, ונעשו מהם בחינות דלת עולמות הביאה שלהם, והם שיגים וקליפות גמורות. הנה בתוכם, בתוך השיגים והקליפות האלה, היו נתונים כל בחינת המלאכים שלא יכלו להתברר, באצילות. ויש שם בחינת נשמה. נשמה, דהיינו הניצוצין, שהם אור האב של הרשימה, שקיבלה הערה מרחוק, שההערה הזאת מחיה את העולמות. אז הוא אומר, זה נקרא נשמה. לא, אין פעם שם באמת אור, אור הנשמה. יש רק מי שמתעלה למדרגה הגבוהה. אבל הקליפות מקבלים רק נהירות דקיק, אז הוא קורא לזה נשמה, כי זה מה שמחיה את הקליפות. והם בחינת נשמה וחיות שבהם. המחיה אותם, כנזכר בפרשת יתרו, דף סמכתת, עמוד א', זה בהוצאה הישנה, והסולם זה בפרשת יתרו, באות נון. דלת סתרחה, דלת בן הירו דקיק. אין סתרה, אפילו בגנב, יש הערה מלמעלה. לכן כל מפגש עם המציאות, ולא משנה אם המציאות היא כאוטית לגמרי, שאפילו אתה רואה דבר רע, יש שם דבר טוב שצריך לברר. זה לא אומר שהכל הוא טוב, אבל יש בזה משהו טוב שצריך לברר ממנו. לכן בכל מפגש עם המציאות, אתה צריך לחפש, מה אני צריך לברר מזה? איך אני יודע מה אני צריך לברר? איך? אומר הרי הקדוש, תראו, באות י' ח' בחלק ז', מביא את זה מפרשת יתרו, מהסולם באות נון, דלת סתרחה, דלת בה נהירו דקיק. אין סתרחה שאין בו נהירו דקיק, ניצוץ, שמאיר שם. אחרת, הוא לא היה קיים. וכדאי לקחת את זה לדרך עבודה. כל מפגש שלך עם המציאות, ולא משנה איזה מציאות. מישהו צעק עליך, היה לך לא נעים, אתה מרגיש חולה, יש קורונה, זה לא משנה מה. בכל מציאות כזאת, היא לא הייתה מתקיימת אם לא היה בניצוץ. ומה התפקיד שלך? לגלות את הניצוץ הזה. לגלות איזה טוב יש. איך אני יודע מה הניצוץ? איך אני יודע מה הטוב שבמציאות שמגיעה אליי? כי הרי המציאות שמגיעה אליי היא איזשהו סוג של אתגר עבורי להוציא משם את הניצוץ, לתקן. זה המפגש שלי במציאות. אז התשובה היא, איך אני יודע מה הניצוץ? אם זה בונה לי את הנשמה. איך אני יודע אם זה בונה לי את הנשמה? מה אני רוצה לקחת מזה? רק תענוג, רק תענוג לא בונה את הנשמה. שמחה לא בונה את הנשמה, רק שמחה. מה בונה לי את הנשמה? אני צריך לראות איזה ערכים בונים את הנשמה. אני יודע אותם רק אם יגלו לי, גילו לנו בחוכמת הקבלה, איך בנויה הנשמה. אז אני מבין, אם למשל לשמור שבת זה בונה לי את הנשמה, רצון לפעול את התכלית, או רצון להיטיב, או רצון לעקוד את השמאל. כל הרצונות האלה, או להיות אדם שלב, רגוע, אמיתי, ישר, משתלב, מאותגר, יודע לעשות גבולות, יודע להחשיב את הדברים הנכונים, יש לי אידיאלים, ואני יכול להתקשר לאידיאלים יותר מופשטים, ושהם מחוצה לי, יש לי איזושהי הרגשה של תמימות פנימית, שלמות, יש לי מחויבות נפשית, טכנית. אם יש לי את התכונות האלה, אז אני בונה את עצמי נכון. המפגש שלי עם המציאות יצר לי את זה? האם הסרט שראיתי נתן לי רק תענוג? הספר שקראתי נתן לי רק תענוג של אותו רגע? מה זה בנה לך את הנשמה?
זה כמו שאכלת איזשהו ממתק שלא בנה את הגוף שלך בכלל. ככה אתה בודק. מהו הניצוץ? מה שאני יכול להוציא מזה לבניית הנשמה שלי. איך אני יודע איך? על פי עולמות עליונים. איך שבנויים עולמות עליונים, זה המבנה גם של הנשמה שלי. לכן צריך ללמוד את זה. וזה מה שאנחנו עושים פה. לומדים את המבנה של הנשמה, כדי שמכל מפגש עם המציאות, נוציא את אותו אוכל מהשיגים. וזה סוד רדיפת היצר הרע, וסתרח להחריט הצדיקים להידבק ולהידבק בקדושה. למה? יענן להם חיות זולתו. הם רוצים שהקדושה, שהצדיקים יבואו. ככל שהמדרגה יותר של צדיק, אז ככה יותר רוצים להחטיא אותו. כי הם רוצים לקבל משם קדושה. אבל שם כל טעותם. כי אם הוא באמת צדיק, והם באים לצדיק לקחת אור גדול, הוא גם מתקן את הקליפה הזאת, ואז היא נעלמת. כמו שקרה עם המן הרשע, עם מרדכי. הוא בא דווקא נגד מרדכי. למה הוא בא נגד מרדכי? למה? לא בגלל שהוא לא נכלל לו. בגלל ששם היה אור יותר גדול. והמן רצה את האור של מרדכי, כי הוא יודע שיש שם אור עצום וגדול. יותר מפשוטי העם. לכן הוא רצה את האור הגדול הזה. לכן הסתרחה נדבקת במקום שיש קדושה, כי מהקדושה היא מקבלת את ההארה. וככל שהקדושה היא יותר גדולה, היא נדבקת בה יותר. אבל אם קדושה ששומרת על הגבולות, על מיר הדחיה, על האמונה הזאת, של האיש הימני הזה, של בעל אמונה, של מרדכי היהודי, אז הוא מתגבר על הקליפה. ואז רואים שהיא פשוט נעלמת, היא פשוט לא קיימת יותר המן. תולים אותו על העץ, על עץ הדעת, שהוא רצה אותו, בעץ הדעת הזה הוא רצה לתלות את מרדכי היהודי, כדי שיקח מצד הרע של עץ הדעת, והוא בא אליו עם עץ החיים. טוב, זה נלמד בפורים בעזרת השם. כדאי להסתכל בסוף חלק תדבר, ממש דברים נפלאים על פורים, קצרים, אבל נפלאים. ובהתרחבות, וזה סוד רדיפת היצרה, להחטיא הצדיקים ולהידבק בקדושה. יען, אין להם לסתרא חיות זולתו, ובהתרבות הטובה והקדושה יתרבו חייהם. ואל תתמע מעתה, למה היצרה רודף להחטיא את האדם והבן, ובעיקר את הצדיקים. עוד יותר. והנה, כל מה שאנו מבררים תמיד בתפילותינו, מיום בריאת האדם, עד ימות המשיח, והכל מאלו הבחינות של המלאכים הנתונים תוך הקליפות. ויש בחינות המתבררים בכל יום, אף גם אתה, הנוגעים אל האצילות, אבל רק אל השכלול, כי הקיום של האצילות נגמר להתברר בכך שנתקן עולם האצילות. ויש לכל עולם מביאה, מבריאה יצרה ועשייה, ויש לה נשמות, וכן ביוצא בכל הפרטים. ובהשתלם כל החיות והטובה והקדושה לצאת מתוכם, וישארו סיגים גמורים. מה זה סיג גמור? סיג גמור נקרא קליפה, ללא חיות כלל. כמו קליפת האגוז היבשה ללא חיות. זה נקרא קליפות, להבדיל מסיגים. אז הוא קורא פה סיג גמור. זה נקרא קליפה. יש סיגים ויש קליפה. אז פה השתמש במונח כזה שנקרא סיג גמור. אז כתוב, כשנברר את כל הסיגים, בילע המוות לנצח. למה? הם עשית רחה, נקרא מוות. אז נגמור עם הסתרה, כי אין לו יותר מה לקבל מהקדושה, כי אין חיות יותר בקליפה הזאת. על שם היותם סיגי המלאכים המתים, ושמור זה. כמו שנדבר לעיל, על אין בן דוד בא, עד שיקלו כל הנשמות שבגוף, הכוונה שלא תהיה לסתרה יותר נגיעה בהם. סיכום. סיכום לשיעור 6, עמודים צדי ד' צדי ה'. היום למדנו בעיקר, לא בעיקר, רק למעלה בלי אור פנימי, והתחלנו ללמוד מאות י' ג'. מה הוא סיפר לנו? סיפר לנו שהעולמות של הקדושה, התפקיד שלהם הוא לברר את מה שקרה בשבירת הכלים. ונתן לנו פה קצת פירוט, אבל לא גמור, פירוט, ואמר לנו שסדר, נקבע פה איזשהו סדר בעולמות. מהו הסדר? הייתה שבירת הכלים בעולם הנקודים.
אז היה צריך לתקן אותו. בא עולם הצילות כדי לתקן את עולם הניקודים. אבל היות ובעולם הניקודים עשו את זה בבת אחת ולא הצליחו, אז לקחו את עולם הצילות ופרקו אותו למדרגות מדרגות. אבל זה גם לא היה מספיק. ביררו אותו לפרצופים שנקראים עתיק, ריחנפין, אבא ואימא, זירנפין ונוקבה. וגם אבא ואימא התחלקו לאבא ואימא ויסוד. בקיצור, יש פרצופים בעולם הצילות. והפרצופים האלה באו ותקנו חלק מהכלים השבורים. אז כמו שלמדנו בשיעור הקודם, רק את הכלים, רק את הראשיים ואת הכלים די השפעה מהגופים. רק זה בירר עולם הנקודי, עולם הצילות. אבל היה עוד מה לברר. אם יש עוד מה לברר, איך מבררים? כמו שאני מבורר את האורז. פעם היה אורז בא, לא כל נקי כמו היום. אז היה מבררים את האורז, זה היה חלק קליפות. שמים בצד, ואת האורז שמים בצד. ככה מבררים כל דבר. מבררים את הטוב מהרע, או צריכים להוציא את הרע. אז ככה גם היה הבירור פה. הרי כל מה שקרה אחרי השבירה, שכל הטוב הזה שיש בעולמות דקדושה, התערבב עם קליפות. אז צריך לברר אותם. אז עולם הצילות בא וברר חלק. מה שהוא לא בירר, הוא נתן הלאה. כי הוא לא יכול היה לברר את זה, מה זה לא יכול? לא התאים לו לברר את זה. אם הוא לא יכול לברר, או לא התאים לו לברר את זה, הוא נותן את זה למדרגות יותר נמוכות לברר את זה. כמו שיש במפעל או בחברה, יש דברים שמגיעים לבוס העליון, שאתם הוא מברר, אבל הוא לא מברר הכל, הוא לא מברר עכשיו סידור עבודה, מי יעבוד ביום ראשון, מי יעבוד ביום שני. למה? צריך לעשות גם את הבירור הזה. זה עושים הפקידים היותר זוטרים, היותר קטנים. אותו דבר פה. בעולם הצילות זה הבוס הגדול, הוא מברר רק את הדברים החשובים והזקים, את הקיום העליון, את קיום ההצלה, את הקיום של הדבר הזך ביותר. זה הוא מברר. וככה גם בתוכו, מפרצוף לפרצוף, יורדת רמת הנקבה שאותה לקחו לתקן. כשהנקבה הזקה ביותר לוקח עתיק, ואחר כך ריחנפין וכן הלאה. אחר כך, כשנגמר עולם הצילות, ששם מתקן איזשהו קיום שלם ממה שנשבר, אחר כך יורדים לעולמות בריאה, יצירה ועשייה. וכל חלק מעולמות בריאה, יצירה ועשייה גם בנוי באותו סדר. כל פעם יורדים בזה שבא לתקן, ולוקח את הדבר שאותו מתקנים. אז תמיד יש לנו עכשיו שני דברים. וככה גם נוהג האדם בעולם. אדם בנוי אותו דבר. יש לו את הצד הנפשי, הפנימי, האידיאליסטי, התורני, הדתי, ואז הוא פוגש את העולם. כל דבר שהוא פוגש במציאות, הכל, כולל הכל, אין דבר אחד שהוא פוגש במציאות שהוא לא נועד לתיקון. הכל נועד לתיקון. איך מתקנים? אומר, התיקון היא על ידי מעשים טובים ותפילה. ומצוות. אומר הרי הקדוש, שבכוח סגולת המצוות והתפילות לברר הבירורים. זה הדרך. אין דרך אחרת לברר. אין דרך לעשות מה שבא לך, או שאתה חושב שבאת לעולם רק ליהנות. כי זה הדרך של הסתרה אחר. מה הסתרה אחר אומרת? בוא תהנה. למה היא רוצה שנהנה כל כך? הסתרה אחר? מכיוון שהקליפה והשיגים לא יכולים להיות ניזונים בלי שיש להם את הצד של הקדושה שמזין אותם. כי איך זה עובד? הקליפה תופסת חלק מהמזון. והמזון הזה כל הזמן מקבל כוחות, כי רוצים לגדל את המזון, אז הקליפה לוקחת מזה. בלי, אם לא ייתנו, גם הקליפה תיעלם. היא לא יכולה להיות ניזונה. לכן הקליפות ניזונות מהקדושה. אז מה הן עושות? תענוג זה קדושה. אבל את כל הקדושה הזאת, וכל ההערה הזאת, לוקחת הקליפה. אז צריך לקחת הקדושה, אבל בתנאי, שבררת ממנה את הקליפה. זאת דרך העבודה, אבל, כל אחד מברר חלק אחר. יש מעשים ותפילות נכונות, ויש כאלה שהן אינן נכונות. אתה צריך לשים לב איך אתה מברר. אז ראשית כל הבנו, נקודה עיקרית, שהבירורים נעשים לאט לאט ובדרך המדרגה. לא הכל בבת אחת ולא הכל במקום אחד. לכן יש כל כך הרבה בני אדם, יש כל כך הרבה זמנים,
כי כל פעם באים גם בזמנים, מה שתיקן דור הקודם, לא מתקן הדור הזה. לכן לפעמים יש מחלוקת בין הורים לילדים. הילדים באו לעשות תיקון אחר מההורים. זה כבר דור אחר. הם אומרים שההורים לא מבינים אותם. אבל אם ההורים יקבלו את זה, שהם באו לעשות תיקון אחר מהם, אז הם גם יאפשרו להם את המקום הזה של התיקון. כי זה לא הם. אבל הם צריכים לעשות את התיקון רק לאחר שהם יונקים את הדבר המתוקן מההורים שלהם. וזה קצת קשה, כי הסטרה לא רוצה שהם יהיו כל כך חזקים, כי אם הם יבואו בלי העליונים, כמו שעולמות בריאה, יצירה ועשייה, יבואו בלי המלכות והאצילות, אז הם לא יוכלו לתקן. הם רק יקבלו את הענה לטובתם עצמם. אז עוד פעם, אז מה הסדר? יש עולמות, והעולמות הם מחולקים. עולם אצילות מחולק לפרצופים. בסדר, יורד. עולם בריאה באחרי עולם אצילות. גם בפרצופים בסדר יורד. ואותו דבר יצירה ועשייה. כל אחד לוקח חלק לתקן. בתוך כל החלקים האלה יש גם את הנשמות. והנשמות בתוך העולמות הם נועדו לתקן. זאת אומרת, בעולם הצילות לא היה צריך נשמה כדי לתקן. מבריאה, יצירה ועשייה היה צריך את נשמת אדם הראשון. הולידו את נשמת אדם הראשון. לא, אין זמן, אבל אני אסביר את זה אולי בפעם הבאה. אני אגיד זה רק בזריזות. ראש דנקודים ועולם הצילות ביררו את שליש עליון ושליש אמצעי דני דאק, שליש תחתון דני דאק, היה צריך על ידי אדם הראשון. אז אדם הראשון בא וברר, וגם הוא חטא. החטא שלו היה כמו שבירת הכלים, וגם הנשמה שלו התחלקה לבריאה, יצירה ועשייה, ולהרבה נשמות, והתפקיד של הנשמות, שזה כל אחד מאיתנו, לבוא לתקן את כל מה שנשאר בשבירת הכלים שלא תקנו בעולם הצילום. אבל גם בתוך הנשמות צריכים לתקן. חלק מהנשמות הסכימו לבוא לתיקון, וחלק עדיין עוד לא מוכשרים לתיקון. אומות העולם עדיין לא מוכשרים לתיקון. עם ישראל מוכשרים לתיקון. מה עושים אומות העולם בינתיים? רק שומרים על הפרי עם הקליפה, אבל עדיין בתוך הקליפות מקבלים את התענוג. זה, שמים אותם בחצי הולד כזה. הם גם חוטאים ויודעים שהם חוטאים, אבל זה בסדר, כי הם מחזיקים בינתיים את הרצונות שעוד לא יתקנו. בינתיים עם ישראל צריכים להתחיל לתקן. הם מתקנים חלק מהשליש התחתון, דני דאק, על ידי נשמות עם ישראל. כאשר יבולע המוות לנצח, דיין הם יתקנו מספיק, יבוא משה בן דוד ויתקן את הבחינה האחרונה שנקראת לב האבן, יחד עם אומות העולם. אז אם כך, כל מפגש שלנו עם החיצוניות, עם העולם, בא כדי לתקן. לכן, כל אדם שנפגש עם העולם ורוצה לתקן, הוא בא לתקן כדי לבנות את עצמו כמו שבנוי עולם הצילות. ככה צריך לתקן. אתה צריך לדעת איך בנוי עולם הצילות. כי כל מפגש שלך עם המציאות בא לתקן את הנשמה. אם הוא מתקן את הנשמה, אז הנשמה לאט לאט נבנית. ובניית הנשמה היא התפקיד של האדם כדי לבנות אותה עוד פעם מתוקנת אחרי שהתקלקלה. בניית הנשמה והעולם זה דבר שקורה יחד, כשמי שקיבל את התפקיד לבנות זה עולם אצילות. אין צורך. סיכום בנקודות. הנקודה הראשונה, עולם אצילות נתקן כדי לתקן את כל השבירה והכאוס, סליחה, את כל הכאוס שנוצר בעקבות השבירה בעולם הנקודים. נקודה שנייה. התיקון נעשה בצורה הדרגתית ובפרטים בדרך של עליון ותחתון, שהם הפרצופים בעולם הצילות. כאשר כל פרצוף, ככל שהוא יותר עליון, לוקח בחינה יותר זכה לתקן. נקודה הבאה.
עולם הצילות תיקן רק את הראשים ואת הכלים של הקטנות שנשברו שלא מחמת עצמם. נקודה הבאה, כל שאר הבחינות ירדו לעולמות בריאה, יצירה ועשייה, וכנגדם נתקנו פרצופים דקדושה בעולמות אלו כדי לתקן את הכלים השבורים. נקודה הבאה, הדרך לתקן בעולמות בריאה, יצירה ועשייה נעשית על ידי נשמות שהנשמה היא פנימיות העולם. נקודה הבאה, נשמת אדם הראשון היא זו שבאה לתקן ותקנה חלק גדול מהתיקונים, אולם כשחטאה בעץ הדעת יצרה קלקול כמו שהיה בשבירת הכלים. נקודה הבאה, הנשמות התחלקו לפרטים כנגד העולמות, והם הפועלים בתוך העולמות כנגד המציאות הנגלית שאותה צריך לתקן. תודה רבה. כאשר יגמר התיקון, דהיינו, יתברר כל המאכל מהשיגים שהם על מנת לקבל, אז יבולה המוות לנצח, יגיע משיח בן דוד ויעזור לכלל הנשמות לעשות את התיקון הסופי ולתקן גם את לב האבן. עד כאן היום, תודה רבה.